מכובדי יושב-ראש הכנסת יולי אדלשטיין, שרי הממשלה וחברי הכנסת, יקירנו בני משפחת אזולאי, פנינה, מירב, אושרי, חבר הכנסת ינון אזולאי, רונית, הנכדים, כל הקרובים, חייב להגיד לכם שכשביקרנו אתכם בשבעה, רעייתי ואני התרשמנו מחום משפחתכם, התרשמנו מגודל, מעומק אהבתכם לדוד ומעוצמת ההשפעה שלו, של דרכו, נעימת הסבר, מסבירת הפנים על משפחתכם. ולכן במיוחד אני בטוח שכולנו מצטרפים יחד לאחל לאמו של דוד, פרלה, אריכות ימים ובריאות טובה. חברנו האהוב דוד אזולאי נלקח מאיתנו לפני שלושה שבועות. הוא חסר לנו בכנסת, הוא חסר לי ליד שולחן הממשלה, ואני מאמין שהוא חסר לכל מי שהכיר אותו. אלה אינם דברים של שגרה או רוטינה שאומרים אחר המת, אף על פי שגם את הדברים האלה שאני אומר אומרים, אתם כולכם יודעים, אנחנו כולנו יודעים, שהדברים האלה, הדברים האלה הם אמת שיוצאת מן הלב, משום שקל היה לאהוב את דוד, כי הוא היה אדם עם לב חם ונשמה גדולה, מאיר פנים לזולת, מטה אוזנו לצורכי האחר, מושיט יד לכל נזקק. אני קצת יותר ותיק מדוד בכנסת, אדוני היושב-ראש. דוד חבש את ספסלי הכנסת 22 שנים, אבל למן ההתחלה התרשמתי שמדובר בשליח ציבור אמיתי. הייתה לו התמדה יוצאת מן הכלל, פשוט בלתי אומן היה לראות אותו, כיצד הוא היה מתמיד בעבודה השוטפת, בוועדות הכנסת ובמליאה, ובייחוד במאות הצעות חוק שהגיש במהלך השנים, וכל אלה לימדו שמדובר בנבחר ציבור מזן מיוחד. אני תולה את ההתמסרות העצומה של דוד לתפקידו למה שעבר עליו בצעירותו. דוד עלה ממרוקו כילד והתייתם כנער מאביו. הוא שימש כאח בוגר לאחיו ולאחיותיו הקטנים, כשהוא עצמו מפלס את דרכו בחיים בעשר אצבעותיו. שמעתי שכשהוא עסק בחינוך בעכו, הוא נהג לבקר בבתי התלמידים. הוא נהג לבקר בבתי התלמידים לא רק כדי לעקוב אחרי רמתם הלימודית, אלא גם כדי ללמוד על המצב בבית. הוא היה שואל, האם הם סובלים ממחסור? האם הם זקוקים לתמיכה? האם הוא יכול לקדם אותם במשהו, לעזור להם, לעזור להם בכל דרך? זה אגב סימן של מחנך גדול. מחנך גדול לא נשאר רק ברמת החומר או האידאות, גם יורד לחומר האנושי של תלמידיו, כמו רופאים גדולים דרך אגב. אבל מחנך גדול, מחנך גדול. ואושר הרגישויות בנשמתו של דוד הניע אותו לפעול למען ציבורים שזקוקים להעצמה. אסירים בבתי הכלא, אני לא זוכר שמישהו טיפל בציבור הזה, אלה בני אדם. הוא טיפל בהם, דוד טיפל בהם. משפחות קשות יום, ילדים נכים, תושבים בפריפריה, עקורי גוש קטיף, גם קבוצות נוספות. ראיתי בדוד שותף נאמן לתפיסתי שעלינו למחוק את ישראל השנייה. אני מתכוון למחוק את המושג ואת המציאות, כי אין שתי מדינות ישראל, ישראל הראשונה וישראל השנייה, אלא יש ישראל אחת. דוד ייחס חשיבות להעלאת שארית הפליטה של יהודי אתיופיה לארץ, וגם את זה עשינו יחד, בכמה גלים ועוד נשארה קצת עבודה.
בקדנציה הנוכחית דוד כיהן כשר הדתות. הוא הטביע בתפקיד הזה את חותמו האישי, מתוך רצון להנגיש את שירותי הדת לכל אזרחי ישראל. אני לא מתכוון רק למקוואות שהוא בנה אותם, או בתי כנסת שהוא קידם את בנייתם, או לשיפור מעמד הבולניות, הוא עשה את כל זה. וזה מקצת מהדברים החשובים שהוא עשה. אני מתכוון גם למקומות כמו הר הזיתים, שדוד ראה, אני חייב להגיד כמוני, ראה בו וייחס לו משמעות עצומה. הוא דיבר על שיקום הקברים והסדרת דרכי הגישה אל הפנתיאון הלאומי הזה, הוא פעל בזה, שטמונים בו רבנים, אנשי רוח וגדולי האומה. זה היה בנפשו של דוד. זאת אומרת, זה לא היה רק עניין התפקיד, אלא הוא בא לתפקיד עם המטען הזה, והוא השתמש בתפקיד כדי לממש את המחויבות הלאומית וההיסטורית והדתית שלנו לאתרים המקודשים הללו. כך גם לגבי מערת המכפלה,